שומר ישראל, שמור שארית ישראל, בעל יובד ישראל, האומרים שמע ישראל, שומר גוי אחד, שמור שארית עם אחד, ועל יובד גוי אחד, המייחדים שמך אדינו אלוהינו, אדינו אחד. שומר גוי קדוש, שמור שארית עם קדוש, ועל יובד גוי קדוש, המשלשים בשלוש קדושות לקדוש. מתרצה ברחמים ומתפייס בתחנונים, מתרצה מתפייס לדור אני, כי אין עוזר. אבינו מלכנו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים, עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. באותו יום כל המשלוח הלך ישר לקרמטוריום, לא היה שום סלקציה בגלל ההתקוממות הזאת, ואז כנראה שהיה לי רשום בשמיים שאני צריך להישאר בחיים, אז אנחנו נסענו, אז מוצאים.
כמה זמן פגשתי יהודי אחד ושמע את השם אייכנוולד, אז הוא אומר לי, אתה מזווירצ'ה? אמרתי, אני המקור שלי מזווירצ'ה. אני הכרתי את אבא שלך. הוא יהודי מבוגר. זה כל כך שמח אותי. בכלל, אני פוגש מפעם לפעם מישהו שמכיר את המשפחה שלי. אין לך מושג כמה אני שמח, שמישהו מכיר אותי. ממש, זה היה הסביבה שלי שנגרתי, והכל היה יהודים, לא היה גוי בכלל. אז האזור הזה התנהל חיים ממש יהודים בתפארת. הכל לא קיים, זה כמו שזה נראה, הכל ככה מפויח, וזה נשאר, וזה הנחמה. Versparte Ganeiden, der Tzadiker wird noch darfen leiden. Hat amul geschlungen Ayid, nicht geschehen. שמה היו הגר שטיבל, ורדומסקי שטיבל, והחדר שלי, התלמוד תורה. ופה הייתי הולך יום יום, זה כמו ילד עם עתיק, נסחב, מסתכל ומשחק, הכל מכיר, כל פינה וכל בור בדרך. ואני למדתי גם פה, אחרי החדר שאנחנו נגיע עוד מעט, למדתי פה גם שיעורים, ולמדתי גם, קיבלתי אחד השיעורים אצל בחור שגמר את ישיבת לובלין. זה היה בית יעקב, בית יעקב. כל הבנות, החיות, כולם עלו למעלה, וליל שבת אתה שמעת שם, אמרו אסור לשמוע, היינו הולכים מפה, היינו סוגרים את האוזניים, והשהם שם שרו למעלה. ובימים נוראים, אז בכדי לא היה מספיק מקום בגר שטיבל שם, בשביל נשים גם כן, לא היה מקובל כל כך שאנשים, אבל ימים נוראים הגיעו, אז לקחו גם את בית יעקב להתפלל, ואנחנו כמה פעמים התפללנו שם. הפציצו את הגשר הזה. למחרת הם באו לבית שלנו, היינו קרובים לגשר, והוציאו את כל הגברים לרדת למים. זה היה מים קרים, זה היה כבר ספטמבר, שיוציאו את כל השברים של הגשר. ואבא שלי סבל על הכליות. לקחו אותו והכריחו אותו להיכנס למים, ואנחנו הגענו למגרש, כולם נכנסים למגרש. פתאום אנחנו מגלים שאנחנו מוקפים עם SS, עם כלבים. כנראה ששמענו את הצווחות של הכלבים, הסתכלנו החוצה, ראינו כן, עומדים SS עם הנשק, עם הרובים, עם כלבים, כל אחד עם כלב כזה. מה יקרה הלאה אנחנו לא יודעים, מחכים שישחררו אותנו. כשהתחיל להחשיך, עשו סלקציה, אז הם הפרידו
אנשים צעירים לעבודה, משפחות מרובות ילדים ואנשים מבוגרים, זקנים בצד אחד ואנשים צעירים בצד אחד. אז החלטנו, זה אנחנו, הילדים החליטו שאנחנו ניפרד מההורים ואנחנו ננסה מה לעשות. אז אנחנו עזבנו אותם, את ההורים, וכל אחד מאיתנו ניסה לרוץ, לברוח לצד הזה. וכנראה שכולנו הצלחנו לברוח. אף אחד לא נשאר מההורים, נשארנו את ההורים לבד. אנחנו מחכים כל היום וכל הלילה. אף אחד לא פצע את הפה, אף אחד לא דבר עם השני, וכל אחד ידע מה אנחנו מחכים. ישב אחד על השני כזה כמו סולם, והסתכלנו החוצה. אולי תקווה, אולי נראה אותם חזרה. אני לא יודע אם היינו מודעים בכלל מה מחכה לנו אם הם לא יבואו. אבל חיכינו. ואני זוכר, עבר הלילה, למחרת בבוקר, אנחנו רואים שאנשים, חלק גדול כבר יצאו, אנחנו רואים אנשים הולכים לעבודה. לא תפס לנו הדבר הזה. איך זה הולכים לעבודה? איך זה יכול להיות? איך מתעלמים ממה שקרה לנו? כל כך היינו מוחשבים, האנשים, תראה, הם מתחילים לנהל את החיים שלהם כאילו ולא קרה כלום, ולנו אין את ההורים. וניסינו להציל אותם. אז פעם אחת שהביא להם את הלחם, הוא בא החוצה והביא לנו פתק מההורים שלי, האחותי נתנה, הם מבקשים שאנחנו נציל אותם. אתם יכולים לתאר לכם איזה הרגשה לנו היה, ילדים מקבלים פתק כזה עם ההורים, שאנחנו נעשה את הכל, נציל אותם. אני זוכר, אחותי הלכה לאחד שהיה לו קשר, זה היה יהודי טוב, אבל היה לו איזשהו קשרים איתו, עם הגרמנים, והיא משכנה את כל מה שהיה לנו, את הבית ואת הכל, רק שההורים נחזרו, והבטיחו לנו, ואנחנו חיכינו לילות, לא הלכנו לישון, נשארנו בבית 7 ילדים, וילדים קטנים ממני עוד, אני הייתי הרביעי. אף אחד לא ידבר עם השני, כל אחד הבין את המצב, זה היה כזה שקט בבית. כזה, כל אחד עם עצמו, חיכינו להורים שיבואו. אחרי 3 ימים, ואנחנו היינו עומדים, באים פה, כל הזמן שהם היו פה, היינו עומדים פה בחוץ. והגרמנים איימו שיהרגו אותנו ויעשו לנו, אנחנו לא זזנו פה. וכל הזמן המשטרה גירשה אותנו ואנחנו עמדנו פה. ולא רק אנחנו, היו המון אנשים, חיכו שהיה להם את הקרובים בפנים. ואחרי 3 ימים, אנחנו קמים בבוקר, לא היה אף אחד. ולא היה אף אחד, רק אז התחלנו להבין מה המצב שלנו. נשארנו 7 ילדים בלי מפרנס, ובתקופת המצב הזה, שאנשים מתים מרעב ברחוב. היינו ממש משותקים כמה ימים בבית. אף אחד כמעט לא דיבר מהשני. הסתובבנו כמו... אבל צריך פרנסה, צריך להכיל את הילדים, היה אחות, היחים יותר קטנים. התחלנו לשבת ולשחזר איך אבא עשה את זה. העניין של הסבון שהאבי יצר, זה היה, לא עלה בדעתנו ללמוד את הפורמולה, איך לעשות. עזרנו לו למכור, להגיש, אבל זה לא היה, זה היה מצב חדש, שילדים נשארים בלי ההורים. כל אחד, מי שיכול היה לתרום איזה ידע, כמובן אני הייתי הגדול בין האחים. האחיות שלהם הם עבדו בתפירה, אני רק עזרתי, ועם האחים שלי יותר קטנים ניסינו לבשל, אתה מבשל, זה נשאר בעיסה. סבון צריך להתקשות על מנת שתוכל, הכלים היה לנו איך לחתוך את זה ואיך לעשות את הפירמה והכל, אבל איך לעשות את זה.
לקח לנו כמה ימים, ממש יום ולילה, והבנו שבזה תלוי כל החיים שלנו, אם אנחנו לא נצליח להתגבר על זה, ובסוף התגברנו. באו עוד אנשים לגטו, אז החליטו שבכל חדר 10 אנשים. אז לתוך החדר שלנו הכניסו לנו עוד זוג צעיר עם ילד קטן. היינו כבר 10 אנשים בחדר אחד. אבל עכשיו שהיינו בגטו, אז ההתנפלויות היו לעתים תקופות, הם לאט לאט הוציאו את היהודים. מזמן לזמן היו בלילה, היו מקיפים את הגטו, ואם היו צריכים כמות אנשים, אז היו עוברים מבית לבית, היו מוצאים אנשים, וכל אחד במשך הזמן כבר היה לו מחבור. אז ככה ב-11, ב-12 ביום הם עזבו, יצאנו מהמחבורים והתחלנו שוב להמשיך. ובכל בית היה חוסר מישהו, וככה 7 חודשים האלה, לאט לאט הם הוציאו את האנשים מהגטו, בראש חודש אב, כן, הייתה ההתנפלות האחרונה, ואנחנו גם חשבנו שזה עוד כמה שעות הם יעזבו ונוכל לצאת. אבל זה לא היה מצב, שמענו יריות ושמענו לחפש עד הלילה, ולא התכוננו שם במחבור להכין לאוכל, לשתות. אז בלילה אחד האחים התגנב הביתה, ובבית גם היה לנו מחבור, בור כזה עם כיסוי שטיח, ושם התחבא אחד האחיות עם בן דוד. אז בלילה שהוא בא לקחת לשתות, אז הוא ראה שהבור כבר פתוח, מצאו אותם וכבר אינם. ואנחנו היינו במחבור הזה עד יום השלישי, וביום היה חם מאוד, אנחנו ממש נצלינו מהשמש וחשבנו מה לעשות, ולא האמנו שזה סוף של הגטו. אבל היריות לא הפסיקו לרגע. ביום השלישי הגרמנים נכנסו בחצר, הם עברו הרבה פעמים, אנחנו ראינו אותם, אבל הם לא מצאו אותנו. הלכו ישר לצריף, למחסן שלנו, לסוף, ושברו את הקרש האחרון שם, ואז הם גילו אותנו. ואז שהם גילו אותנו, ראו שיש מישהו, אז התחילו לצעוק ראוס, ראוס, ואז יצאנו וקיבלנו מכות מהגרמנים, הרביצו לנו, ואחותי הגדולה, כמו שציינתי כבר, הרביצו לה בראש, ונזל דם, והיו צעקות של הילדים מהפחד. אוספו אותנו למקום איפה שאספו את כל אלה, ופתאום אני מסתכל לכאן לרחוב למטה, אני רואה פה את הפולנים עומדים ומוחאים כפיים וצהלים ושמחים שרואים שלקחו אותנו לאושוויץ. התמונה הזאת לא עזבה אותי. אני 40 שנה מאוד רציתי להגיע לבנג'ין, לא יכולתי לדרוך את זה על פולניה. התמונה הזאת ליוותה אותי כל השנים האלה, ואמרתי, אני לפולניה לא חוזר. למחרת העלו אותנו לרכבת ונסענו. הם דחסו אותנו כולנו לתוך הקרונות, היה רק חלון למעלה, קטן, עם גידי תיל. לא ראינו כלום בפנים, היה חושך גמור, צפוף. אבל זה לא הייתה נסיעה ארוכה, אולי שם זה שעה וחצי, שעתיים, אני לא יודע כמה זמן. הגענו לאושוויץ. ושם חיכו לנו הרוצחים האלה עם הכלבים. וכשאנחנו מגיעים, הצעקות, הצריחות של הכלבים, זה ממש מפחיד. ואז כל אחד מחבק את השני, את המשפחה, האחים,
ואני רוצה להגיד לכם, אני הייתי אז, ב-42 הייתי בן 16, ואני הייתי הגדול בין האחים. האחריות שעליי הייתה אז ממש לפרנס את המשפחה, לשמור על המשפחה, על האחריות. אני הייתי האבא על הכל. אז הם כולם אחזו בי, האחים והאחיות, גם אחותי הגדולה. ואז אנחנו כולם לומדים בתור, אז אומרים ההפרדה, גברים לחוד ונשים לחוד, ואז שלוש אחיות נפרדות מאיתנו, נפרדות, זה לא נפרדנו כמו שנפרדים, אלא תכף בריצה, אנשים לחוד, גברים לחוד, אז לא נפרדנו כמו שנפרדים, אלא תכף כל אחד רץ לצד הגברים וזה צד הנשים, ודאי נחזור עוד מעט. וההפרדה הייתה לדאבוננו סופית. ככה אז נעמדנו הגברים לחוד, עמדנו בתור, לא נתנו לנו לחשוב לרגע מה הצעד הבא, איפה אתה עומד, מה אתה עושה. אלא תכף נעמד הגרמני, האס-אס, עם הרצועה ביד, עם המקל והכלב על ידו, גדול כמו שהוא, והתחיל לעשות את הסלקציה. הגיע התור שלי ומאחוריי היו האחים היותר קטנים. הוא שאל אותי בן כמה אני, אמרתי בן 18, ואז הוא מראה לי שאני אלך ימינה. והאחים שלי, אני לא ראיתי, אתה מפחד להסתכל אחורה, אתה לא יודע מה. אז ואני הולך ימינה, אני עוד לא יודע מה קורה איתם, אבל אחד האחים שלי, יוסול, תופס אותי, והוא לא עוזב אותי, למרות שהגרמני קורא אותי משם, הוא רץ אחריי לקבוצה שאני הולך. אז הגרמני רץ אחריו וקורא אותו ממני ומחזיר אותו. וזה מלווה אותי כל החיים, הפרידה הזאת ממני. ואנחנו הובלנו למקלחת. ואותו דבר היינו צריכים להתפשט. כל אחד אמרו את הנעליים, לקשור עם החוטים, שזה לא יהיה. אחר כך לדולבל, כל אחד שיקבל את הנעליים בחזרה. ואנשים היה להם מהבית את הרכוש, אולי בגדים, תפור, זהב, כסף או לא. הדבר האחרון שהיה להם. ואחר כך לקשור, לעשות חבילה, ושכל אחד יחזור, שימצא את הכל. ואז עומד אחד בן אדם עם צינור, פשוט צינור מים קרים, עושה לך ככה, ותכף מריצים אותך הלאה. פשוט הוא רק מרטיב אותך, מעבירים אותך הלאה, לא מגבת ולא כלום, וזורקים לך את הבגדים שראיתם פה עם הפסים האלה. בלי כובע ובלי נעליים. ואני רוצה להגיד לכם שבלי כובע, בלי נעליים, לקחו לך את האישיות שלך. אני הייתי חודשיים בבירקנאו, כל בוקר מסדר שעות ללמוד יחף, ואני הייתי ילד, אבל היו אנשים מבוגרים. אני תמיד מספר שבתקופה שהייתי בבירקנאו, אז היו כל האנשים המכובדים מעיר בן דין איתי. והייתי שמה. אני רק רחמתי עליהם, לא רחמתי על עצמי. אמרתי, אלה, תלמידי חכמים וגדולי העיר, אתה רואה ילד, אתה מעריך אותם, ואתה אומר, אני ראיתי אותם בהשפלתם, ואני לא חשבתי לעצמי בכלל. אני
אני חשבתי איך הם סובלים בארץ. אנחנו באנו עדיין מהבית, עדיין היה לנו כוחות קצת, נכון שבאנו גם מותשים מהגטו וזה, אבל זה לא דומה למחנה. כמה שהיה לנו רע בגטו, והיה רע מאוד, לא היה כמו במחנה. אז לקחו לך את אנושיות, תכף עשו לך מספר ביד, אין לך שם ואין לך כלום, ומחכים לבאות. משם אני, אחרי חודשיים, סיכנתי את עצמי, ממש זה היה, אבל אמרו שהטרנספורט הזה שהם מחפשים עוזב את אושוויץ. ולצאת מאושוויץ זה היה משהו לא מעולם הזה. גיהנום אחד גדול. אז אני קפצתי עוד הפעם. פעם השנייה אמרתי, לא זוכר כבר מה אמרתי, בנאי או משהו כזה. גם לא נחשתי מה הם. והיו אס-אס עמדו ושומרו בין אלה שבחרו אותם, בין אלה לא. פעם השלישית נחשתי מה שהם רוצים מסגרים, אמרתי אני מסגר, ואז הם בחרו אותי ליחידה. ובאותה תקופה, זו הייתה תקופה די הרבה זמן שהיינו כבר בפינפטייכן, ואני יודע שמתוך ה-600 איש שהגענו לשם, כבר היינו רק 120 איש. אז כמעט וכבר לא היו יהודים. הם מתו מהרעב? הם מתו מהרעב, מהמכות, במחנה, מה שהרביצו כל הזמן. בן אדם שקיבל מכות, סופו היה למות. אז עמדתי בתור, וכבר עמדתי לקבל את האוכל. פתאום הגיע אס-אס מן אחד, עם כלב גדול, הסתובב שם והוא אמר, כל היהודים החוצה מהשורה. הדבר הזה כל כך פגע בי, שאני זוכר כמה אני רציתי לתקצת אוכל, זה אי אפשר לתאר את זה בכלל במציאות. כמה אני רציתי את האוכל הזה, אבל יצאתי מהשורה בתוך מחאה עם הרבנים שלהם. זה כל כך כאב לי, אמרתי, איפה יהודים? איפה יהודים החוצה? איפה יש יהודים פה כלל? אני כבר חשבתי שאין יהודים בעולם. אלוהיקים, אלוהיקים, מוקיצו אילומו פניך תסתי אלוהיקים, אלוהיקים, מוקיצו אילומו פניך תסתי אלוהיקים, אלוהיקים, מוקיצו אילומו פניך תסתי אלוהיקים, אלוהיקים, אין כבר יהודים בכלל, מה אתה רוצה עוד ממני? מה, עדיין עוד יהודי החוצה? אני יצאתי החוצה, למרות שרציתי את האוכל, אבל הלב נצבט לי. הלכתי למקום העבודה שלי, על יד המכונה, התיישבתי ובכיתי, אני לא יכולתי להירגע. אמרתי, אני פעם למדתי אני עם עין, לא עין עם עין, אני. זה חשוב כמת, כתוב. אני חשוב כמת. אמרתי, אני עוד לא אני כבר מת, מה אתה רוצה ממני, רבני שלהם? אלוהיקים, אלוהיקים, הקיצו פתאום אני שומע קולות לא מובנים לי, ידעתי מה זה גרמנית וזה, אז אני פחדתי, ואני ראיתי גם טנק התקרב לי פה, אני הבנתי שזה אמריקאים, בגלל שאני לא הבנתי מה שהם מדברים. ויגרם בהם שמי
בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק ויגולתו, ויגולתו בקרב העם. ואנחנו תכננו שאנחנו ניסע לחפש משפחה, איפה שידע לנו כבר שברגסבורג יש יהודים, ושמענו כבר במינכן יש יהודים, צריכים ללכת ולחפש אחות, אח, מה? שמחתי לשמוע, אוי, יש אחות. והיא אמרה לי, אתה יודע מה, אתה רוצה לדעת, למצוא את הסל לברגן בלזן, ובברגן בלזן אני אתן לך חברה שהייתה איתנו, היא יודעת בדיוק. אני לקחתי את הרגליים, 3 ימים לקחה הנסיעה לברגן בלזן. יום ולילה נסעתי אז, הגעתי לברגן בלזן מטורף, יש לי אחות אני שאלתי על לאה ואיפה היא, הגעתי אליה, לבחורה הזאת, ואני מציג את עצמי, קוראים לי הנריק אייכנוולד, אני האח של צרקה, אני מוכרח להגיד לכם, היא התנפלה עליי. היא כל כך התחילה לבכות, כאילו שהיא הייתה אחות טובה. היא התחילה לבכות והיא לא אמרה מילה. אני הבנתי את הרמז שלה. היא נרגעה ואמרה לי, אני מצטער, אני כל כך מצטער, אני הייתי חי עם צרקה במחנה כמו החיות. התחלקנו מהפרוסה לחם עד הרגע האחרון, היא נפטרה מטיפוס. בימים האחרונים לפני השחרור. כל כך כואב לי, היא אומרת, עכשיו שאני רואה אותך. אז היא אומרת, חוזר לי כל הכאב. וטוב, בכינו אחד על השירים. שוב הלכתי הביתה בלי כלום. שוב אני אחות. יעל היקרה, ביקורך באושוויץ גורם לי לגאווה עצומה, כבוד ונחמה. במקום שבו נצפתה כל משפחתי, במקום שכל כך רצו למחוק אותנו מעל פני אדמה, במקום הזה חוזרת נכדתי היקרה, משוחררת, מלומדת, מיוחדת במינה, ואומרת, אף על פי כן. השעה הזאת שאת רחמים ואת רצון אוי מלפניך השעה הזאת שאת רחמים ואת רצון מלפניך השעה הזאת שאת רחמים אוי מלפניך, אוי תהא השעתון, שאת רחמים ואת רצון, אוי מלפניך.
להוי